רוצה להראות לכם את ערכת הבישול שלי, שעלתה לי בערך 40 שקל, היא שוקלת 220 גרם, ואני מאוד מרוצה ממנה. אז מה שאני אעשה זה אני אפתח את החלקים, ואני אדבר על זה קצת, על איך אני משתמש בה ומה שאתם בעצם רואים. הדבר הראשון שיש לי כאן זה הסיר סלש מחבת, שהוא בעצם מכל אחסון מפלדת אלחלד שרכשתי ברמי לוי, וזה עלה אני חושב בערך 15 שקל או 20 שקל, וחיברתי לו פה את כל המנגנון הזה, שתי ברגים, פיסת פח שבעזרתה אני תופס את הידית הזאת, גם את הידית הזאת הכנתי. הסיר הזה מכיל 750 cc, שזה מספיק בשבילי, וכמובן שאני יכול לסגור את זה ככה כשאני מסיים, וזה לא תופס הרבה מקום. את המכסה חתכתי בו חתיכה קטנה כדי שתתאים לתוספת הזאת שעשיתי כאן, לידית. אני משתמש במכסה כמובן בתור צלחת או בתור מקום לשים בו את האוכל כשנמצאים במקום שאי אפשר לשים אותו על הרצפה. הלאה, נוציא את החלקים. יש לי כאן מהדקי נייר, ואני משתמש בהם כדי לתפוס את המכסה. אוקיי, זה המכסה. המכסה הוא פשוט מכסה של מזון תינוקות שלקחתי, וככה אני בעצם משתמש בו בתור מכסה. הלאה. יש לי כאן מגן רוח, פיסת אלומיניום, אפשר להכין את זה גם מתבנית של עוגה, תבנית אלומיניום של עוגה. ככה. אז זה המגן. הלאה, מה יש לנו פה עוד? יש לי פה עוד כוס, שגם בה אני יכול להשתמש למעשה כדי לבשל דברים, למרות שהיא בדרך כלל אני לא משתמש בה הרבה. ובתוכה יש לי סקוץ', עוד סקוץ' סלש whatever שזה לא יהיה, נייר אלומיניום. נייר אלומיניום זה תמיד דבר טוב לבישול, אפשר להשתמש בזה להרבה דברים. קוהלייה, אוקיי, מעמד לקוהלייה, ומצית. אוקיי, אז הנה נראה לכם קונפיגרציה טיפוסית. אגב, כשזה לא מלא בכלום, אז אני צריך לשים את זה ככה, אבל ברגע שזה מלא במים, או במרק, או באורז, או מה שזה לא יהיה, אז אני לא צריך לשים את זה ככה, צריך לשים את זה במרכז. אוקיי? ובישול. אוקיי? אז זהו, כמו שאמרתי, 220 גרם, לא עלה לי כמעט כלום, גם זה קניתי ברמי לוי, וזה מכיל 250 או 240 cc. אני יכול להשתמש בזה בתור כוס שתייה, או לחמם בזה משהו נוסף כשאני רוצה לעשות כמות יותר גדולה. גם זה עומד כאן. זהו, מקווה שנתתי לכם איזשהו רעיון לערכת בישול מאוד זולה, שלא שוקלת הרבה. תודה על הצפייה, ונתראה בווידאו הבאים.